מעלה את זה טוב לרחבה, כדור מורחק. סבאיוס לקררס. שוב גולר. בראים. עובר. הכדור תמיד נצמד לו לרגל. הנה צ'וואמני מהקצה, ועכשיו גולר לא מצליח לכבוש. סטייסקל, שתי עדיפות גדולות שמעלות את המניות שלו. זה היה מרשים מאוד. בעיקר העדיפה השנייה. נכון, הצליח להישאר על הרגליים. מרחק קצר שלח את היד. מיליטאו. שוב מעביר את זה לקיליאן אמבפה. הולך עם זה אחורה לצ'וואמני, מי שניסה ולא הצליח לכבוש. בראים. הנה הקפצה. הכדור הזה עכשיו הולך פנימה. מיליטאו מכולם עושה כאן 1-0 אחרי 10 דקות. אז סטייסקל עודף את הקשים, אבל את הכדור האיטי והגבוה